לומדי תורה זה האור של עם ישראל, לא רק באלון מורה, גם בדימונה. ברוכים, אפשר להפיץ את האור קודם כל יש לבית, כמובן. אני עירך קודמים, אבל אם אפשר גם להשפיע עוד הלאה והלאה, אנחנו גם כן נשמח ביותר. ותודה רבה על הרמה להנחתה. סתם. טוב, אני פה בכמה כובעים. הכובע הראשון זה הדובר של שבת זכור הקבוע. אז אני מקווה שלא נגיע לרמה. אומרים, פורים, כיפורים, לא, זה... טוב, שלא נגיע. לא, אני לא תכנתי את זה, זה לא פייר. הוא שאל אותי בוואטסאפ אם אני מוכן, אמרתי לו, תשמע, וזה, מה, אף אחד אין אף אחד שמגיע, מה, כאילו, נסגר, אחרי זה שולחים לי את הרשימה, הוא אפילו לא שאל אותי, כבר הוסיף אותי לרשימה, נו. בסדר, אז אני החימום של הרב אליקים, זכיתי. טוב. איך חוזרים הביתה? אולי זה המהות של התשובה. איזה דברים. 10 ימים שיש בשנה שמעל הטבע, והבית הזה, המקום פה, האוויר פה הוא מעל הטבע. ממש, מה שהרב שחר אמר, עכשיו זה שנה, עוד 10 ימים, לא הכרתי את זה. וזה מרגיש לי גם, יש כמה היבטים ליום הכיפורים. עולם שנה נפש, אז גם המקום גורם, המקום הכי קדוש. וכשאנחנו חוזרים הביתה, אז וואו, מה זה מעורר? מה זה אלול בישיבה? איזה זיכרונות מתוקים, באמת, זה לא יאומן. אני עוד, ברוך השם, בדימונה, עוסק בחינוך, בבית ספר, רב בית ספר, רב קהילה, קשור לישיבה הגבוהה עכשיו, ואין תחליף, אין תחליף לבית. זה הכל כאילו, מה הרב אליקים אומר? וזה, אתה מגיע לפה, אתה אחרי שאתה עובר את חווארה, אז אתה מתחיל להתרגש. מתחיל לעלות בעליות, זה מגיע עם זה. וזה מתקשר גם לימים האלה, הימים המרוממים האלה. אז קודם כל, באמת, בפתח הדברים, תודה רבה מעומק הלב למארגנים, וזה כבר מסורת, ברוך השם. וזה ערב שהוא ממלא גם בגוף וגם בנפש. מתחיל מהנפש, ממשיך בגוף ומסיים בנפש. אז תזכו ואמצו, ובעזרת השם באמת אנחנו... איפה צוקרמן? לפחות פעם בשנה נגיע. זה, תסכים איתנו. לפחות, בעזרת השם. שהמקום הזה יהיה מלא, בעזרת השם, משנה לשנה. ותורת אלון מורה אנחנו לוקחים איתנו. תורת אלון מורה ממשיכה איתנו לכל מקום שאנחנו נמצאים. נעשה ככה לקשור את זה. יש לי 10 דקות, לא יותר, מספיק, יותר מדי. מי שרוצה שאני אחפור לו מוזמן לדף היומי. בבית כנסת אור החיים, מדי יום ב-8:30 עד 9:30, יש גם מקום לדיבורי פוליטיקה. טוב, עכשיו זה התקופה החמה. זה ראש העיר, זה המועצה, לא יודע. עד אחרי כיפור לא מדברים, אחרי זה נדבר, בסדר. טוב, ימים יוצרו ולא אחד בהם. אנחנו הספרדים אומרים, צועקים אחרי י"ג מידות של רחמים. כי ביום הזה יכפר עליכם. נתאר אתכם מכל חטאות תכף לאדוני, תתארו. וואי וואי וואי, איזה יום זה. איזה יום, איפה צבי גורן? הרב צבי גורן. תקשיב איזה שפת אמת מצאתי, אתה מלקק את האצבעות. אני לא יודע איך, אמרתי, נכנסתי לתפילת ערבית פה באמת, נכנסתי לך לדבר על משהו אחר, זה בסדר, אולי נגע בזה בנקודה, אבל... אמרתי, טוב, שפת אמת אולי אומר, אז זה משהו, פתחתי, תראה מה יצא לי. יום אחד בשנה, מיוחד מכל ימות השנה. להוסיף מחולל הקודש, כי יום הכיפורים אין העולם הבא, ימים יוצרו ולא אחד בהם, אפילו השטן אין לו רשות, שטן בגימטריה, כן, 364. שעשה ימים בשנה נגד שעשה גידים בנפש, נראה כי היום הזה הוא גיד המילה. לכן ניתן לבני ישראל רשות להסיר העורלה מזה הגיד. ואיך זה קשור? תסתכלו איזה מדרש פלא, לא הכרתי את זה. כי אברהם אבינו עליו השלום נימון ביום הכיפורים. איפה לומדים את זה? גזרה שווה בעצם היום הזה. עצם היום הזה יש בו התגלות אור פנימי והעורלה מוסרת מזה היום ומזה המקום.
ולכן זה היום והמקום מאיר לכל הימים. אני אומר, זה קשור מאוד לתופעה הענקית שיש בעם ישראל בגישה ליום הכיפורים. אין מישהו, לפחות מאז, כמובן מאז מלחמת יום הכיפורים, אבל אין מישהו שאין לו גישה ליום הכיפורים. כמה צעמים, כמה זה, הוא צעם, הוא לא צעם, הוא שתה יותר מרביעית. שכן שלי היום, זה שכן שלי. אומר לי, אני התקשרתי לבזק זה, אני רוצה שלא יהיה לי קו טלפון ביום, לא הרשת. אמרתי לו, מה קרה, מה הבעיה? אומר לי, אני לא רוצה להדיק את זה, יש ערוצים, יש זה. ואיתו כל הזמן אני נופל. בן אדם, הוא לא דרך בבית כנסת, בחיים. כן, גם בדימונה יש כאלה. אבל הוא ראה אותי, אמר לי, אני חייב שתעזור לי. אני חייב שתעזור לי, תבוא אתה בערב יום כיפור, תזכיר לי, תוציא לי את זה מהשקע, את הקו של הטלפון מהשקע. בברית מילה, אנחנו רואים את זה. כמה אנשים קשורים למצווה הזאת. יש לנו מקום טהור בנפש, כולנו יודעים. איפה הרב משה? ידענו על הברכיים פה של הרב משה. כן, אלוקאי נשמה, שנתת בי תאוריי, סגולה! סגולה! כן, אני מרגיש עדיין, איך אומרי זה? תרום, לא יודע, איך אומרי, תרום שיעור א', לא זוכר קרה לזה. כן, אף פעם לא גדלנו מאז. הסגולה הזאת, זה, היום הזה זה יום של הסגולה. והסגולה הזאת היא קיימת, ועוד איך קיימת. וכשאנחנו יוצאים מהישיבה פה, לכל מקום, אני בטוח לכל מקום, אבל מהמקום שלי אני רואה את זה, לעמך ישראל, יש לי חבר, הוא בא אליי פעם בשבת, שלא גלו פה, בא אליי פעם לארוחת שבת, מה אני אעשה? אני לא, הזמנתי אותו, הוא בא, הצעתי לו לישון, הוא צריך להקריר, אתם דתיים עם הקומבינות שלכם, תפסיק כבר, מי ישן אצלך, תפסיק, הוא בא עם אשתו והילדים לארוחת שבת, מה ישר לישון? אז הוא בא מהערבה, איזה קיבוץ בערבה, הוא התקשר אליי היום, באמת היום, לא המצאתי. הוא אומר לי, קודם כל תמרים לאברכים זה פקל. תמרים, הוא מביא לי כמויות, כל פעם שיש לו עולה למעלה, קח תמרים, תחלק למי שאתה רוצה. והיום הוא התקשר אליי, אומר לי, מה עם הסוכה של הרב? יש לכם, כי כבר שנה שעברה הוא תרם, אז הוא רוצה גם להמשיך את זה, שזה כבר יהיה מסורת. יש לו תמרים שם בערבה. הבן אדם הזה ציונות, רמה חבר הרב שעשה גידיו, זה לא יאומן. והוא... הוא קשור, הוא חובר. אלא, עוד פעם, לא יודע כמה הוא קרוב לשם מטבח במובן הניגלה, בסדר, נו. אבל הסגולה היא קיימת, היא יוצאת לפועל. אנחנו פוגשים את זה ביום הכיפורים, בעוד היבט, כמובן, בעבודת כהן גדול. עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, העיקר שלה היה כי בענן הראה על הכפורת. היו הרבה דברים, סעירים, גורלות, עניינים, דברים מטורפים, אבל כי בענן הראה על הכפורת. יש הלכה למשה מסיני, שהכהן צריך לטבול 5 פעמים ולעשות 10 פעמים קידושים, ומזה למדו, יש איזה פסוק מעניין שמסיים את הפרשה. אני מתקשר עכשיו, לא להפריע. יכול להיות. ונעשה הסעיר וכו' וכו'. ובא אהרון, אחרי שכל הסיפור של הסעיר וכל ה... התוודה וכו' וכו', ובא אהרון אלו אל מועד, אחרי הכתרת הקטורת, ובא אהרון אלו אל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבוא אל הקודש והניחם שם, ורחץ בשרו במים מקום קדוש, ולבש את רגדיו. אנחנו יודעים שכל דבר קטן של אהרון הכהן שהוא עשה באותו יום, אפילו בלי כוונה, זה משפיע, אפילו בלי שהוא התכוון לזה, איך אנחנו יודעים? יש... בסדר העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, שאומרים את הבגדים של אהרון הכהן, אז מכוונים לכפר על כל העוונות שקשורים לאותו בגד. אחד העוונות זה לשון הרע. מה לומדים מלשון הרע? איזה בגד קשור ללשון הרע? נראה לי, אני לא... מעיל, נכון? מעיל. מה מעיל? מה קשור מעיל? הנה, גם אני שומתי מעיל. זה כפר שאני אמרתי לשים את המעיל. לא קשור מעיל פה, אבל מעיל זה בדימונה. זה הענו, זה להמחיש את הבגדים של הכהן הגדול, בסדר, נו. הנה, זה עובד, זה פועל, לא אצלכם. בגדי עבודה, רב אליקים, אני אומר. המעיל, היה לו הפעמונים, נכון? הפעמונים היו מצלצלים. הקול של הפעמונים זה לחפר על הלשון הרע. אבל הקול של הפעמונים, אהרון היה הולך עם הקטורת, הוא בכלל הולך עם הקטורת, שלא יפול הקטורת, שלא יפול הגחלים, ככה. הוא לא חושב על זה שהפעמונים מצלצלים. לא משנה, אפילו המתעסק של אהרון, של הכהן הגדול, היה מחפר. אז כל שכן הפעולות והמעשים עצמם.
אנו, אין לנו בית מקדש שיחפר בעדנו, לשיח שפתותינו. אני ממש מרגיש את זה, אני ברוך השם זוכה להיות חזן, אז יש לי את הפריבילגיה איפשהו להשעות, איפשהו להריץ. בסוף סדר, מסתדרים, אני אסתדר שם עם המרוקאים איכשהו מוציא אותם באמצע. אבל יש פרסי אחד שהוא לא נותן, הרב יהודה, אנחנו רעבים. בסדר, נו. לא, לא חיכיתי טוב, איפה פרץ? לא שאלו מפרץ. בסדר, נו. טוב, לא ננסה עכשיו זה. אז יש את האפשרות לעצור רגע, כל בגד, לכוון קצת, סדר העבודה, לקרוא אותו במנגינה אחרת. אנחנו באנו פה מתלמידי הרב אליקים, אנחנו יודעים מה זה תפילת יום הכיפורים. איך אנחנו לוקחים אותה? סוגריים, איך אנחנו לוקחים אותה אלינו? שנייה עוצרים. אני, לא נעים לי להגיד, אני בבית כסת מרוקאי, הכל מרוקאי, לאילו נשמת זה, ואותיות של זהב שהביתי השם לנגדי תמיד, וכל מיני ככה מונומנטים מעדות המזרח. אבל כשאני תמיד מתחיל תפילת לחש של ימין נורא, איזה... זה עם המנגינה, תעזרו לי, אני לא יודע. ברוך אתה השם. בלחש, כן, לא בכל, שלא יסכלו לי, הם יביאו את האתרוגים מהבית שעוד לא קנו ויזרקו עליי, כן? טוב, זכינו, זכינו, באמת זכינו. אז אני אומר, כל מחשבה בימים האלה מעיפה אותנו. הכהן הגדול נכנס עם הקטורת, קטורת, החל בין עריכה רע. כמה למדנו פה. החל בין עריכה רע, והכהן הגדול נכנס, זה הסוד, עם השעיר שהוא כנגד העם, וכל העבודה שלו לפני זה, וחיפר בעדו ועד ביתו, זה רק בשביל ההכנה להיות כלל ישראל. והוא נכנס עם הקטורת, שהקטורת זה שיא הכלל ישראל. ואז הוא מקטיר את הקטורת, ועושה רוורס, ויוצא. ואחר כך, בסוף של כל העבודה, המשנה לומדת מהפסוק הזה, לא נכנס לזה עכשיו, מחלוקת ראשונים, מתי בדיוק זה, אבל העבודה האחרונה, לדעת רוב הראשונים, של הכהן הגדול ביום הכיפורים, הייתה להיכנס שוב פעם לקודש הקודשים, ולהוציא את הקווה מחתה. מה, כאילו, אז לדעת חלק מהדעות, רק אני... זה אחרי התמיד של בין הארבעים, זה בכלל לא עבודה, זה שירות. כנס, אתה יודע. הפכת ברגע אחד מכהן גדול איך קוראים לזה? לעובד קבלן. כנס, תפנה את הפסולת, כן? אבל לדעת מי שאומר שזה עבודה, וגם לדעת מי שאומר שזה שירות, יש פה סוד כמוס, אנחנו יודעים אותו. הקטורת היא כנגד כל עם ישראל. כל עבודות יום הכיפורים נעשות על הקטורת. שהקטורת בקודש הקודשים, כי בענה נראה על הכפורת. עתידים כל ישראל לשב בסוכה אחת, מאותם כוח של ענני הכבוד. אני שמעתי, זה בעיניי, זה וורט מאוד אמיתי, אני לא יודע מי אומר אותו, תשאלו את רב דוביד. שהוא אומר שהעננים שהכהן הגדול מקטיר בקודש הקודשים הם אותם עננים, בקודש הקודשים זה פנימי, בסוכה כבר כולם נכנסים בתוך מכוח, אותו כוח. עתידים כל ישראל יש בסוכה אחת. כל עבודות הכהן הגדול היו נעשות שיש את הקטורת בקודש הקודשים. זה לא שהוא נכנס, עוד פעם, אנחנו מדברים על אחת בשנה. הרי כל הפרשה הזאת היא נכתבת אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם, אנחנו רוצים להתקרב אליך, אבא. זה הימים האלה. אנחנו משתוקקים לקרבת השם. בואו אני אגלה לכם איך עושים את זה, בואו אני אגלה לכם איך ביום הזה סלחתי כדבריך למשה רבנו. אנחנו נכנסים ביחד עם אהרון הכהן, עם הכהן הגדול לקודש הקודשים, אנחנו נכנסים איתו בתפילת מוסף. אנחנו שם, זה עבודה שלנו בשיח שפתותינו, אפילו אם אנחנו לא חושבים על זה עיצומו של יום הכיפורים מכפר. עם מי אנחנו נכנסים? עם כלל ישראל. עד כדי כך שאהרון, עכשיו תבוא הכהן הגדול, תיכנס עוד פעם לקודש הקודשים, עוד פעם להבעית את ישראל. אנחנו מדברים על תורך ציבור, כן, לא היו מביאים את הספרי תורה, אבל הסגן לא היה מחליף לפרשה שנייה, כי תורך ציבור. אז מה זה להבעית את ישראל? זה לא תורך ציבור. מה זה עוד פעם להיכנס להסתכן? יש פה עומק עומקים. כל עבודות יום הכיפורים נעשות על הקטורת, שהקטורת מפעמת בקודש הקודשים. עם ישראל מפעם בקודש הקודשים. כל המחזות בהלה ושווא שאנחנו רואים בחוץ,
שלא יסיטו אותנו מהדבר הנכון הזה. עוד פעם, אהבה לעם ישראל, לא יסמו את עינינו וכו'. אבל זה הסוד, אני חושב ככה, אם יורשה לי, של העבודה האחרונה, החביבה, אחרונה חביבה. זה לא רק הלכה למשה מסיני, חייבים לטבול, חייבים לעשות קידושים, אז בואו נמציא עוד איזושהי עבודה בשביל שהכהן יבוא ויתחפר לו. יבוא והוא יוכל לבצע את הדבר הזה של הטבילה. לא! זה מהותי! עד כדי כך שהוא צריך להיכנס ולהוציא את הכף והמחתה. ואנחנו בעזרת השם נזכה להיכנס עם הכהן הגדול לקודש הקודשים ביום הכיפורים, ועם אותו כוח שממשיך איתנו לאורך כל השנה כולה, הכוח של אברהם אבינו, הכוח של הברית שלא נגמרת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יהיה הכוח שגם יאחד את כל עם ישראל אלינו, אל התורה הגדולה הזאת, בשמחה ובססון, מהכוח של הישיבה הקדושה הזאת. אני אסיים עוד פעם עם הרגשה קראת הטוב שהם מלווים אותנו כל השנה, בזוגיות שלנו, בחינוך ילדים, אז אי אפשר לשכוח את זה. אתה יושב בשיעור, אברך צעיר, אתה רב מדבר איתך על ילד בגיל 6, או נער, או זה, אתה אומר, מה קשור? כאילו, איפה אני עכשיו, איפה זה? פתאום זה מגיע. זה מגיע מקום אחר, בזמן אחר, אבל זה שם. מה הרב היה אומר? הרב, זה התקשר, זה רמות, חי, לא נשגע את הרב, כן נשגע את הרב, בסדר, ברוך השם. זה ממשיך איתנו, הכוח הזה, וזה פוגש עוד ועוד ועוד נשמות גדולות מעם ישראל. שהם בפנים איתנו ביחד, הם אפילו מובילות אותנו באף, בוא נגיד את האמת, אנחנו יושבים על זרי הדפנה. אז באמת ברגשה קראת הטוב עמוקים וגדולים, בפתיחת השנה גם מזל טוב לרב אליקים שזה ממשיך איתנו, וגם להמשיך את הקראת הטוב הגדולה הזאת לישיבה. תודה רבה על הזכות, באמת, אני לא, אין דברים כאלה. ובעזרת השם ניפגש בשמחות גדולות לנו, לישיבה ולכל עם ישראל, בביאת גואל צדק. גמר חתימה טובה.